לגבי המאבק, אני חושב שהדרישה היא די ברורה לבטל את האמצעי, לבטל את השיטה הזאת, זאת אומרת, לא להסכים בשום אופן עם שיטת המעצר המנהלית. אגב, עם כל מעצר, אף אחד לא קורא למעצרים, אבל צריך להתחיל עם זה ולשים את זה בסדר עדיפות שהוא שונה אגב מהאסירים, מנושא האסירים. אני תמיד הצעתי, ירושלים יש לה מעמד מיוחד במאבק הפלסטיני, אני חושבת שגם מעצר מנהלי יכול להיות רובריקה. אם אנחנו נאדיר, אם אנחנו, ככל שאנחנו באמת נציין ונכוון כנגד השיטה הזאת, זה כן יקבל מעמד מיוחד, ואז זה כן, בתודעה הפלסטינית זה יקבל גם כן תגובות אחרות ויחס אחר. אני לגמרי מסכימה עם מה שנאמר כאן, שהמאבקים סותרים, כי כשאני רוצה לשפר תנאי קליעה של עציר מנהלי, אז אני כאילו משלימה עם המעצר שלו ומנסה רק לעשות לו חיים יותר קלים בכלא. אבל מצד שני, התפקיד שלי שכל עוד הבן אדם הזה נמצא בכלא, לפחות להפחית ככל שניתן את הפגיעה בו על ידי שיפור בתנאים. לכן אני לא זונחת את שיפור התנאים, אבל זה לא העיקר, זאת אומרת, זה לא מוקד המאבק לשפר את תנאי הקליעה, בעניין הזה צריך להיות פשוט למגר את כל השיטה. בעניין תיאטרון אני פשוט רוצה לציין את עינת ויצמן, שאומרים לא פה עכשיו, אבל יש לה את ה... כאילו, גם ההצגה שהייתה עם דרין, וגם עכשיו אסירי הכיבוש. זאת אומרת, זה משהו שהיה, כשהיה המאבק על היבה אל-עבדי, שהוא כן בעצם יצר את הקבוצה הנוכחית, והיה מבוסס בין היתר על פעילות בחוץ, אז פעילות ישבו במשך הרבה מאוד זמן בכיכר הבימה, במין כלוב זכוכית כזה, והנכיחו את המאבק. אז כאילו הדברים האלה באמת קורים, ויכול להיות שהם משמעותיים. אני מוכרחה להגיד שאני די פסימית. דווקא כשאני מסתכלת, לפחות כשאנחנו מסתכלים על דעת הקהל בתוך ישראל, מפני שנראה לי... אני באמת אומרת את זה גם בתור מי שנאבקה כל כך הרבה שנים על שטויות, כאילו, או עם 3.5 אנשים. נפטרה לפני יומיים חווה קלר, אני זוכרת שעמדתי איתה ועוד שתיהן כאן עכשיו, בתחילת האינטיפאדה עם שלטים. אז כאילו, אני יודעת מה זה מאבק פתטי, וזה יכול להיות שהמאבק פנימי הזה הוא מאבק פתטי. אני לא חושבת את זה לגבי מאבק החוצה. ולכן, נגיד, עינת מוסעת עם ההצגה שלה לחו"ל, היא אומנם עוסקת באסירים בכלל, אבל ההנכחה של הדבר הזה, כתיבה ופנייה של, לקבוצות ליברליות, לקבוצות משפטנים, לקבוצות של זכויות אדם, זה אולי יש איזשהו סיכוי, אבל אז מהצד השני מגיע ירדן וכל הדבר הזה. אנחנו בעידן אחר, אנחנו לא ב-99 בעיני. צריך להבין את זה, זה לא אומר, אני לא רוצה לרפות ידיים, כן, אבל כן צריך להיות רעני בהקשר הזה, ואני חושבת שגם ההתרופפות וההתפוררות בתוך החברה הפלסטינית, והעובדה שאין מאבק מאוד מאוד חזק שם, שאנחנו מצטרפים אליו, שזה היה צריך להיות הדבר האידיאלי, גם קצת. צריך להבין שהמעצר המנהלי הישראלי משמש גם כלי אצל הפלסטינים, זאת אומרת, הרבה פעמים זה בתיאום מול הרשות הפלסטינית. לכן להבדיל מהיבה לבדי, ששם המדינה עמדה על רגליה והתנתה את עניין שחרורה בעניינים מדינתיים בין שתי המדינות, זאת אומרת, זו מדינה שעמדה מאחוריה. למרבה הצער, הרשות הפלסטינית לא פועלת די בעניין המעצרים המנהליים, להפוך, היא נהנית מזה, כי היא גם רוצה להדחיק את אחמד פפאמש ולהחזיק אותו בכלא, ויריבים פוליטיים, ויותר קל לה לבוא ולהאשים את ישראל שמחזיקים את פפאמש בכלא, מאשר להתמודד עם מעצר פנימי של האיכות. היא שהעצירים בעצמה, כן. היא גם עוצרת, אבל הרבה פעמים המעצר המנהלי ישראלי משמש אדם שמתקיע, היא נקייה. זה התאום הביטחוני. נכון. בדיוק, התאום. כל מי שהיו בפעילות עד היום, כמעט 90% אנחנו מכירים את כל מי שבאו, הם כולם פעילי ופעילות שמאל בצורה כזאת או אחרת לדורותיהם, תלוי בני איזה גילים. מזל שיש לנו המשך ויש גם אנשים צעירים.
אנחנו לא שייכים לשום קבוצה פוליטית, חלקנו כן, אבל באופן אישי ולא באופן קבוצתי. ומה שהפעם הקפיץ אותנו מהכיסא היה המעצר של איבא אל-עבדי, ומה שהמשיך את ההתלהבות היא ההצלחה. כי לא חווינו הצלחה המון שנים, וכל מה שעשינו, שום דבר לא הצליח. הלכנו להפגנות והכיבוש לא נגמר, וככה וככה וככה, והעידה על זה ענת, נכון? וזה רגע לזכרה של חווה קלר שמתה אתמול, וכולנו נמות והכל יהיה בסדר והכיבוש לא ייגמר. יום אחד עשינו משהו, ובסופו של דבר היא השתחררה, נכון שזה לא בזכותנו, לא בזכותנו השתחררה, אבל אנחנו עדיין היינו שם עם תחושת השמחה שמשהו שהיינו, השתתפנו בו, הצליח, ואז למה לא נמשיך, נכון? אולי כן נצליח, אולי כן נצליח, אולי כן נפסיק את המעצרים המילים. אז אנחנו אוסף של אנשים, שכולנו נשים וגברים, שהתלהבנו מהמאבק נגד איבא. אני פעם ראשונה הייתי בהפגנה שארגנו, לא זוכרת, אולי יואב ואיריס, ואם ארגנו את זה. וכולם הלבישו את איבא עם כיסוי ראש. אז מי ארגנו את זה? ועדת המעקב. היינו מול בית הכלא, בית המעצר בקישון. שם זה היה הפעם הראשונה שאמרנו, היא כבר שבתה 30 יום. וכשחזרנו הביתה דיברנו עם התל אביביות והם עשו את כל השנה ציפרה, 24 שעות במעצר מול הבימה, ואנשים עברו שם בתל אביב ולא ידעו שבכלל יש מעצר מנהלי. רוב הציבור היהודי, אני לא יודעת כמה, הציבור הפלסטיני בתוך ישראל ובתוכים יודע, אבל היהודי לא יודע, לא יודע שיש דבר כזה. עכשיו יש לנו גם ציטוט מבגין. עכשיו בדקתי למה בגין אמר שזה מעצר, שזה חוק נאצי. כי ב-51 השתמשו בזה נגד החברים שלו. מברית הבריונים, או איך שקראו להם. אבל לא חשוב, יש לנו ציטוט מבגין. מה קרה עם עצמי בגין? שגם בגין לא מעניין אף אחד. גם הוא כבר לא. אי אפשר להתאבל אפילו בבגין. אז אולי נעשה מעצור בגין. אוקיי? אז הוא אמר שזה חוק נאצי, אז מה? מי זה בכלל, נכון? במובן הזה, אנחנו באמת, המטרה של הערב הזה הייתה להעלות מודעות, אבל גם שנפגוש פנים אל פנים אחד השני, ושכל מי שרוצה להצטרף באמת לא תשאל כשהיא באה להפגנה, מי אתם? אתם זה את, כי באת להפגנה? אתם זה איש, השבתה רעב? אתם זה כל מי שירצה, ואם ירצו הרבה, זה יהיה נפלא. ואם ירצו מעט, ענת, ואני רוצה להגיד את זה לשבחך, אחרי המון המון שנים של מעבר. אם לא הצלחנו, לפחות עשינו משהו שחשבנו שהוא ראוי אולי סוטו. וזה כבר בפני עצמו אירוע מכונן בחיים שלנו. אז אנחנו לא נפסיק. אני רוצה מאוד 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 להודות לעורך הדין אביר בקר, למשוררת דרית דתור, לפילוסופית ענת מטר, שכולן פעילות מסורות למאבק בכיבוש ולמאבק במעצרים מנהליים, ולהודות לכם שבאתם והייתם ושאתם פעילים לאורך כל השנה, ולתיאטרון אחד שווה, ולי, תודה לי, תודה. אנחנו בסכום רחב.